מסוף צפון 100, אנחנו רואים את התמונה, איפה אתה מצלם? זה בבעני. 13 שולחנות, כל שולחן 10 אנשים סדר גודל. ואנשים יצאו ואנשים חוזרים, יש שם תנועה. מימין, נכון? לא מימין. כרגע מימין למעלה, מימין למעלה זה הגג. קיבלתי בסדר, תודה. איך מתחילה הבריחה? סתכל. קום 3, יש בריחה המונית, כנראה שזיהו שאתם מגיעים, בריחה המונית של אנשים. מישהו עבר וראה אותך. מצלמה מקליטה. לפי ההנחיות זה 20 איש במקום פתוח. הכל אלכוג'ל, לא קשור אלכוג'ל, עזוב אלכוג'ל. זה שלום הציבור, לבריאות טייטון, לא מעבר לזה. לא מעבר לזה, חיה בתאול 20 איש במקום פתוח, 10 אנשים במקום סגור, אתה מבין? ברוך השם נכנסו, קורא את הכל. ראה את הכל ויש הכל. זה לא משנה, גם עכשיו, ככה, יש יותר ממה שצריך להיות. שם את הלב, ולכן אני מבקש. הכל שלך נחוק מהשני שני מטר. ולכן אני מבקש, אני מסביר לך. תפנו את כולם. מי שהגיע וכל מי שלא הגיע, תפנות אותו עכשיו. 15 דקות תפנו את מי שלא צריך. עד יש לי הגבלה לסביב? משרים. וואי. תראה כמה אנשים רק יוצאים. תשוח ברוך.